מה קורה אנשים, כאן דוקטור צ'אן, והיום אנחנו נדבר על V Collection 8 של חברת ארטוריה. אז כן, החברה הצרפתית המדהימה ארטוריה השיקה לפני כמה שבועות את V Collection 8. מי שלא מכיר את כל הסדרת ה-V Collection, זה בעצם חבילת סינתסייזרים והדמיות לכל מיני קיבורדס אגדיים, לג'נדרי קיבורדס, וגם פסנתרים וכל מיני סאונדים מטורפים, וגם כמובן האודיו לה בגרסת 5 מקבל שדרוג משמעותי והופך את זה לתחנת סאונדים ענקית ומושלמת. אני יכול לדבר על ה-V קולקשן 8 עוד שעות, אבל למה להרחיב במילים אם אנחנו יכולים לראות את זה? אז בואו נעבור למחשב ונראה את V קולקשן 8. אוקיי, אז על המסך אתם יכולים לראות כבר את קיובייס 11 ואת אנלוג לאב 5, V5, אוקיי, באותיות לטיניות. אז זה הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם ב-V Collection 8, כי אנלוג לאב קיבל מתיחת פנים עצומה, והוא הופך להיות עכשיו ממש ספריית סאונדים ויכולת גישה מהירה, וגם אם תסתכלו פה למטה, אתם רואים יש לנו פה את הדיזיינרים, אתם יכולים היום לחפש סאונדים לפי הדיזיינרים האהובים עליכם, יש כמובן את ארטוריה, ויש גם דיזיינרים חיצוניים שאתם יכולים לרכוש פריסטים שלהם, שזה דבר מאוד מאוד מגניב. אז בואו נראה רגע מה קורה לנו פה ב-GUI. אז כמו שאתם רואים, זה מחולק לנו לפי קטגוריות, אז יש לנו את האינסטרומנט, זה כל הכלים שנמצאים ב-V Collection 8. אתם יכולים לחפש פה לפי כל כלי וכלי. יש לנו פה את הטייפ, שכמובן זה כאילו הסוג, בס, קלידים, ליד, פד, פיאנו וכו וכו. וכמו שאמרנו, הדיזיינרים שאתם יכולים לחפש לפי דיזיינרים. עכשיו, הדיזיינרים האלה אמנם מוכרים גם פריסטים שהם יצרו מחוץ ל-V Collection, אבל יש גם בתוך V Collection המון פריסטים שהם יצרו. אז זה משהו שצריך לזכור. ולמעלה כמובן יש לנו את החיפוש של הפריסטים, ולצידו יש לנו את הכפתור הזה שמראה לנו בעצם כמה סאונדים, כמה פריסטים יש לנו בכל ה-V Collection. אז לי יש 11,003 פריסטים, אלוהים יודע אם אני אצליח לשמוע את כולם, אבל יש, העיקר שיש, כמה שיותר, תמיד יותר טוב. ולמעלה בחלק העליון יש לנו שלושה לשוניות, שזה בעצם האפשרות שלנו לשנות בעצם את הפריסטים מתוך אנלוג לאב, וחלון הפריסט שמראה לנו את הפריסט שכרגע אנחנו מנגנים, ואם אנחנו אוהבים אותו, אנחנו נותנים לו לב. וכמובן למעלה ולמטה אנחנו מדפדפים בין הפריסטים. מצד שמאל אתם תמצאו את התפריט שפה בעצם אנחנו נמצאים כרגע בהום, ככה אנחנו בעצם רואים את הפלאג, שאנחנו הולכים לאקספלואר, אנחנו בעצם רואים את כל הפריסטים שלנו פרוסים, ואנחנו יכולים לבחור לפי זה, ואנחנו יכולים ללכת לחנות, ובחנות אנחנו כמובן רואים את כל הפריסטים שאנחנו יכולים לרכוש ישירות מאנלוג לאב, פשוט רוכשים, זה דרך החשבון שלכם, ובום, זה כבר אצלכם, באנלוג לאב, לא צריך לעשות התקנה מיוחדת או כל מיני דברים כאלה. ולמטה יש לנו את ה-My Library, שפה אנחנו בעצם רואים את הפריסטים האחרונים שהשתמשנו, את מה שאהבנו, מה שסימנו בלב. אם עשינו איזה שינוי לאיזה פריסט, אז הוא ישמר לנו פה ב-Saved Preset, אם אנחנו שומרים אותו כמובן, אחרי השינוי. ו-My Bank זה כל הבנקים שלכם בעצם, מה שמותקן עם ה-V Collection. ויש לכם את האפשרות גם לעשות פלייליסטים, זאת אומרת אם אתם רוצים לאגד כמות של פריסטים עם סאונדים שונים שיהיו נגיד באווירת שנות ה-80, אז אתם עושים פלייליסט לסאונדים שנשמע כמו שנות ה-80 ויהיה לכם גישה מהירה בפעם הבאה. אז קודם כל זאת מתיחת פנים לאנלוג לאב ממש מבורכת וממש מקלה על כל עניין חיפוש הפריסטים או הדפדוף בסאונדים. אז אם לדוגמה אנחנו נלך למכשיר חדש שיש ב-V Collection 8, שזה ה-Juno 6, שהוא בעצם האח הקטן של ה-Jupiter 8 של רולנד, אז אנחנו בעצם נכנסים לכל רשימת הפריסטים שלו. כמובן, אם אני לוחץ עכשיו על פריסט מסוים, אז אתם רואים, הוא נהיה לנו פה, ואנחנו פשוט יכולים לנגן. כמובן שכל מודול כזה, כל סינט כזה, בעצם אנחנו יכולים לפתוח בנפרד, ולא חייבים לפתוח אותו באנלוג לאב, אבל כל הקטע באנלוג לאב שהוא מקל את העניין, הוא פותח לנו ישר את כל המקרואים, ואם יש לכם מקלדות של ארטוריה, אז החלק התחתון מתממשק אוטומטית לנובים שלכם, ואם יש לכם של חברה אחרת, אז אתם עושים את זה ידנית פעם אחת, ואחר כך לא צריך יותר לגעת, אז זה דבר ממש ממש טוב. כמובן אפשר, כמו שאמרתי, לפתוח כל סינט בנפרד, ואם אנחנו הולכים בחלק העליון ללשונית הסטודיו, אנחנו מגיעים לחלון האפקטים, שפה יש לנו בעצם שתי אפקטים שאנחנו יכולים לשים, שאם נלחץ אנחנו נראה שיש לנו פה מולטי פילטר, קומפרסור, דיסטורשן וכו וכו וכו, שאנחנו יכולים לשים על הסאונד שלנו. בואו לדוגמה נשים קורוס. מגניב. ובואו ניקח גם קומפרסור.
ועכשיו טיפלנו בסאונד ישירות מהחלון של אנלוג לאב, וכמובן יש לנו עוד שתי תוספות, שזה דיליי וריברב שנשלטים על ידי הנובים האלה. ממש מגניב, ויש לנו פה בצד ימין במאסטר שלושה נובים שבעצם זה טראבל, מיד ובאס, שאנחנו יכולים בעצם לעשות איקיו ישירות מכאן, ובפארט 2 אנחנו יכולים כמובן להוסיף עוד צליל ואז לעשות קומבינציה בין שתי סינתסייזרים או שתי פריסטים, ואז אנחנו יוצרים בעצם סאונד אחר. ואנחנו הולכים עכשיו לסטייג' שזה בעצם נותן לנו את האפשרות להיות יותר יעילים בזמן הופעה. כמובן שפה אנחנו יכולים לעשות לנו את הפריסטים שלנו ופשוט להכין לנו את כל המהלך של ההופעה, וזה דבר מגניב ויעיל. אז זה לגבי האנלוג לאב שקיבל מתיחת פנים עצומה. אז בואו נראה עכשיו כמה סינתסייזרים חדשים שיש לנו ב-V-Collection 8. אז זה, כמו שאמרתי לכם, זה הג'ונו 6, שהוא נקרא אצל ארטוריה ג'ון 6V, שזה בעצם רולנד ג'ונו 6, והוא האח הקטן של הג'ופיטר 8 של רולנד, והוא ממש ממש מגניב. הוא נראה מאוד דומה לג'ופיטר, אבל ברולנד יצרו כאילו את האח הקטן וניסו לעשות כאילו מוצר שהוא נפרד, אבל מתכתב לאותו סאונד ומקבל את אותו כוח של הג'ופיטר. אז ארטוריה עשתה את מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב, שזה פשוט לקחת ציוד אנלוגי ישן ולעשות אותו נגיש לכולם, וכמובן להוסיף את התוספות שלהם. אם אנחנו נלך לאדוונס, אז יש לנו פה עוד אלפויים ואנבלופים שהם הוסיפו שאין במכשיר המקורי, וגורם לדבר הזה להיות הרבה הרבה יותר עוצמתי. כמובן בחלון הפריסטים תוכלו למצוא את כל הפריסטים שארטוריה יצרה, סאונדים שיצרו בעצם משירים שעשו על הג'ונו, כי לג'ונו עצמו אין מוח והוא לא יכול לשמור פריסטים, כן? אז פשוט יצרו לנו כל מיני סאונדים ופריסטים. אם אני אהיה עכשיו בשקט, אתם תשמעו מעין רעש סטטי כזה. אוקיי, זה תופעת לוואי מקורית של המכשיר עצמו. אז ארטוריה דגמו גם את זה בצורה ממש מדהימה, אבל הם נותנים לנו גם להוריד את זה אם אנחנו לא רוצים. יש לנו פה את הקורוס נויז, אם אנחנו לא רוצים, לחיצה עליו ושקט מוחלט. אז לפני שאנחנו עוברים לדברים הבאים, אני אשמיע לכם רימייק שעשיתי לשיר של ברונו מארס 24 קארט, ואת כולו עשיתי רק עם הסאונדים של ארטוריה V-Collection 8, וכמובן בהפקה המקורית הם השתמשו בג'ופיטר וגם בג'ונו. בכל מקרה, בואו נשמע את הרימייק, וזה נשמע ככה. Yeah. אוקיי, אז בעצם כל הסאונדים פה ברימייק מלבד הטופים הם מתוך V-Collection 8, אז יש לנו את האנלוג לאב עם הפריסט הזה שעושה את זה. ועליו יש את הג'ונו שנותן לו את האקורדים. אוקיי, ואחרי זה יש לנו את ה-DX7 שעושה את זה. אוקיי, זה ה-DX7 שגם הוא קיבל עדכון משמעותי ב-V-Collection 8, ויש לנו את האנלוג לאב עם הבאס הזה, ועליו יש עוד באס מאנלוג לאב שנשמע ככה. וכמובן יש לנו את הטופים שזה, אבל תשימו לב, רק מחבילה אחת יצרתי את השיר הזה. כמובן שכל האלבום של ברונו מארס של 24 קארט בעצם באווירה הזאת של שנות ה-80, פאנק, שתחילת שנות ה-90, אז זה ממש ממש מגניב. כמובן שלא עשיתי את זה אחד לאחד מבחינת סאונדים כדי שאני לא אקבל סטרייק מיוטיוב, אבל זה אפשרי, כי את כל הכלים בעצם יש לכם ב-V-Collection 8, והעדכון הבא ב-V-Collection 8 זה המכשיר אימולטור 2V, שהוא בעצם מכשיר ש נוצר בזמן שאני נולדתי ב-1984, והוא הפך להיות כל כך אייקוני שהשתמשו בו בהמון המון שירים ולעיתים שיצאו בשנות ה-80 המאוחרות, תחילת ה-90, ועשו איתו אגב גם את הסאונדטרק לשליחות קטלנית.
שזה בעצם אחלה סאונדטרק, אז זה בעצם בין המכשירים הראשונים בשנות ה-80, שנתן בעצם להכניס אליו ספריות סאונדים. הוא ועוד כמה בעצם התחילו את השרשרת של הסמפל לייברי, אז כמובן שהוא בייסט סמפל. והוא נשמע בצורה הזאת, כמובן שאנחנו יכולים להיכנס לכאן ולשנות את כל הפרמטרים שארטוריה נתנו לנו. אנחנו יכולים לפרוס את הקלידים לשתי חלקים, לוולוסיטי, וכמובן לעצב את הסאונד איך שאנחנו רוצים. בוא נשמע כמה סאונדים ממנו. והדבר הבא שחדש ב-V-Collection 8 זה אבוקודר, שהוא בעצם בין אבוקודרים הראשונים שנוצרו, והוא נשמע ככה. אוסילטור, אם לא הבנתם. כמובן שאנחנו יכולים לשנות את כל הפרמטרים, ואנחנו לא ניכנס יותר מדי לעומק, אני רק רוצה להראות לכם את הכלים המגניבים האלה, בואו נשמע את הסאונד הזה. מגניב! אז יש לנו בעצם 252 פריסטים שאנחנו יכולים להשתעשע איתם, וכמובן אנחנו יכולים בעצם להשתמש בווקל שלנו, או בעצם לחבר אותו, לעשות ראוטינג לערוץ שירה שלנו, ואנחנו בעצם יכולים לשלוח את הסיגנל של הווקל שלנו, של ערוץ שירה, למידי, ואז אנחנו בעצם מייצרים את הסאונד, או בשיטה אחרת שאנחנו בעצם יכולים לקחת קובץ מוקלט ולזרוק לתוך המכשיר, ואז לשחק איתו, ממש ממש נוח, ממש ממש כיף, וגם עוד דבר חדש שהם הוסיפו לכל המכשירים, אם אתם תראו בתוך הפלאג, יש לכם פה את הטוטוריאל שבעצם הוא אומר לכם איך בדיוק לעשות את הצעדים כדי לעשות את כל הראוטינג בצורה נכונה וטובה ולקבל את מקסימום האפקט, שזה דבר מאוד מאוד מגניב שאתם יכולים לקבל עזרה מתוך הפלאג עצמו. ובעצם כל הפלאגים בחבילת ה-V-Collection 8 קיבלה שדרוגים, שינוי של המנוע סאונד ועוד כל מיני שדרוגים של גרפיקה, וכמובן המון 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 פריסטים חדשים. אז זה היה V-Collection 8 של חברת ארטוריה, חבילה ממש ממש מומלצת. אני יכול להעיד על עצמי, ב-70% מההפקות שאני עושה, אני בעצם משתמש המון בכלים של ארטוריה, אז ממש ממש מומלץ. אז כמו תמיד הלינקים בדיסקריפשן, ואם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לי בתגובות למטה, וזהו. אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם את עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן לחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון לידו, שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!